האם השואה זה הסיבה שהיהודים באו לכאן? לא. בכלל לא. אז למה באו לכאן? כי רצו להקים את מדינת ישראל. בטח. שחלמנו עליה, ההורים שלי באו מבגדד. והסבא והסבתא שלי היו פה בשנת 42. כן? בטח. משהו רציני. האם הסיבה שיש מדינת ישראל היום זה השואה? מה פתאום? אז למה יש מדינה ישראל? זה מהתורה, מלפני אבי השואה, מה שהיה בכלל. אז למה השאלה השנייה, אז למה הפלסטינאים משלמים לזה שהיהודים נהרגו בשואה? הפלסטינאים משלמים עבור זה שהיהודים נהרגו בשואה? זה מה שהם חושבים, כן. עכשיו בחיי אדם שיש פיגועים, הם חושבים, אני אסביר לך למה. לא, הם משלמים את זה כי הם רוצים את האדמה, נלחמים על האדמה, הם לא נלחמים על השואה שלנו. השואה שלנו זה היטלר לקח. אבל מה? בראש שלהם, הם חושבים ש... היטלר עשה ואנחנו עושים להם אותו דבר, זה בראש שלהם. זה הכי יפה לצייר את זה ככה. בעיני העולם. זה הכי יפה. מה, הכי קל לבוא להגיד, תשמע, היהודי הזה, הוא שכח מאיפה הוא בא, הוא בא מהשואה. אז הנה, עכשיו הוא מחזיר לנו מה שהם עברו. תמיד, זה הכי קל לצייר. זה הדברים כאלה. אבל בצח הכל זה לא נכון. באיזה צורה הישראלים משלמים בשואה? לא! הפלסטינאים משלמים. הפלסטינאים משלמים. כאילו, כאילו... הוא נלחם עכשיו על האדמה שלו. איך הוא משלם? בחיי אדם, בפיגועים, בזה, בזה. לא, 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 לא. הם חושבים, זה באמת המחשבה שלהם, שיש מדינת ישראל רק בגלל השואה, רק בגלל השואה, והם משלמים על זה. הפלסטינאים, זרקנו להם מהבתים שלהם בגלל השואה. באיזה צורה הם משלמים? באיזה צורה הם משלמים? באיזה צורה? באיזה צורה? שהם לא יכולים לחזור לפה, לאדמה בדיוק פה. זה שטויות, זה שטויות. למה? מה, הפלסטינאים התחילו איתנו מהשואה? עוד לפני 100 ו-200 שנה התחילו איתנו. מה זה פרעות תרפה? מה זה פרעות תרפה? עזוב אותך. מה יש לך? השאלה לא לעניין, סליחה. זה מה שנוח לפלסטינאים להגיד. בדיוק, כל אחד מה שנוח לו מצייר אותך. נוח להם. אם אתה רוצה, אני יכול להתראות. Why are Palestinians paying for the sins of the Holocaust? Why? Yeah. That's a good question, I think. I mean, this became a thing much more religious conflict than tutorial or something like this. So this is much more complicated. You need to understand both of the sides. The main idea, the main, I think, roots of this conflict regards to the religious part. So it's a tough one. So you think it is a bit more about religion? Of course. Okay, so that's the second part of the question is the Holocaust the reason that Jews created Israel? Yes, I think so. Because, I mean, if not, so, like, I don't know, like, why 1948 and not before? Okay. What is your background, ethnic background? Ethnic, oh, interesting. I mean, my grandfather came from Hungary. He married with a Yemen. Huh? And the other side is half Iraqi and half French, so, yeah. That's a good mix. Now, on the European side, were they involved in the Holocaust, or they were here before, or...? The European itself? Yeah, European side of your family. Yeah, they were both of the side, the Iraqi and also. Oh, Iraqi too? Some of them, I don't know, perhaps decided to refuge because in early time in Iraq in the 30s, there were conflict also between the Iraqis and the Jews. It wasn't a safe time. So some of them choose to immigrate to Europe and unfortunately they didn't have the opportunity to get out from there. Really? So, okay, so, and were any of them in concentration camps, or...? Yeah. My grandfather was an Auschwitz survivor. That's right, it's the son. Okay. And the Iraqi side as well? No. Those who been there unfortunately died in the camps. Mm. So, they didn't succeed. No, the Iraqi, you're Iraqi. Yeah, I know. Oh, but you have someone who is Iraqi. Obviously, they came here. So yeah, some succeed, but okay. Those who've been there, really? Unfortunately. Wow. Didn't. Okay. Okay. So you do see. I can see how you see a direct connection to the Holocaust. Oh. On three of the four sides. There is. Okay.
יש לי דעה אחת. אוקיי. אז רגע, זו לא שאלה שלי. יש לי דעה אחת. אני בעד שלום, אני רוצה שלום, אפילו לא אכפת לי להחזיר שטחים, אבל לא להיות כזה שמאלני כמו השאלות שלך. הן מגמתיות חד-כיווניות. אוקיי. אני יכול לשאול אותך אחת השאלות? לא יודע, אני אשאל אותך. אז אני אשאל אותך על זה. למה הפלסטינאים משלמים המחיר של השואה? איך? באיזה דרך? זה שאני מניח, הם מתכוונים שהצהל מתעוללים בפלסטינאים אולי בגלל השואה? בוא, אני אגיד לך. או בגלל שהאירופאים עשו את יהודים, אנחנו כבשנו את האדמה פה. בוא, אני אגיד לך. אני הייתי עכשיו בגרמניה, והגרמנים שואלים אותי, מה, כל הערבים הם טרוריסטים? אמרתי להם, לא, חלילה. אבל כל הטרוריסטים הם הערבים, כן. אוקיי, אבל זה לא עונה של השאלה. והשאלה, החלק השני... בטח, כי אני לא אענה לשאלות איך שאתה רוצה. אני אענה... אז בוא, רגע, לא. כן, אז איך... תסביר, למה השאלה לא נכונה? תסביר. משום שאני לא חושב שהישראלים מתעללים בערבים. אומרים לי, למה אתם עושים מחסומים? אני אומר ככה, יש אולי 1,000 סוגים של נחשים, כן? אני לא אמור לפחד מכל הנחשים, אבל אולי בגלל שיש 5-6 שהם ארסיים, אז אני פוחד מכל הנחשים. ככה, אני פוחד מכל הערבים. כולם, חס וחלילה, לא כולם רעים. אבל המעט שביניהם, אומר לי, תזהר מכולם. כי אני לא יודע להבחין מי הוא רע ומי הוא טוב. אתה מבין? אז אני צריך לשמור על עצמי. אוקיי. אוקיי, ולכן אני חייב שיהיו מחסומים, ולעשות בידוקים, ולבדוק כל דבר. אבל בשמחה, כשאני יודע שיש מישהו שאני יכול לפתוח בו, בבקשה. אז כבשנו את האדמה פה בגלל השואה, או היהודים... איפה פה? פה ישראל. איך? פה ישראל. אז אם אתה אומר שכבשנו, לחזרה אתה לאיפה שבאת. אני בשביל... לא, אני שואל אותך אם זה נכון או לא נכון. לא, לגמרי לא. והאם היהודים באו לכאן... הבחורה אמרה לך שהייתה חלוקה בשנת 48, כן? הייתה חלוקה. והערבים לא רצו לקבל את החלוקה הזאת. ישראל קיבלו, הסכימו. אבל היהודים באו לכאן בגלל השואה? היהודים באו לכאן משום שזה ארץ אבותינו. זו המדינה שהמקור שלנו הוא מכאן. גירשו אותנו לכל מיני מקומות, גירשו אותנו מכל מיני מקומות. מתי? בכל השנים. בכל השנים, אם אתה מדבר על גירוש ספרד, ואם אתה מדבר על העניין של השואה, ואם אתה מדבר על כשקמו כאן כל השבטים. הרומאים כאילו? גם הרומאים וגם כל הזמנים גירשו אותנו מכל מקום. ולכן באמת צריכה להיות לנו מדינה שלנו. בוא, תציע לי, אתה יודע מה? תן לי מקום אחר, אני מוכן ללכת לגור שם. נולדת פה בישראל? אני באתי לכאן בן שבועיים. אוקיי, מאיפה? ההורים שלי ממרוקו, שגם שם היה כל מיני פוגרומים עליהם. ההורים שלי ממרוקו, אני נולדתי במרסיי. אז באתם בגלל השואה? לא, אני לא בגלל השואה, אני באתי בגלל שההורים שלי, אני באתי בן שבועיים. למה הם באו? הם באו משום שלא היה טוב להם לחיות במדינה ערבית. הם באו לכאן, שמעו שיש מדינה יהודית. זהו. אוקיי, אני לא שואל הגרסה החריפה, אבל הגרסה הלא חריפה זה האם השואה זה הסיבה שיהודים באו לכאן? זה שאלה חריפה גם ככה. חלקם כן, לצערי. וזה עצוב לחשוב את זה שכשהייתה לנו את האפשרות, בעצם בחרנו שלא. קצת קשה לי לענות על זה. מה זאת אומרת, השאלות? בעצם, לפני השואה הייתה להם את האפשרות בעצם לעזוב את אירופה. היו להם את האזרות, רצו, היה את הרצל בזמנו שרצה להקים מדינה יהודית ורצה לסחוף אחריו. בעצם, רק הסוף הזה גרם לנו להבין שאנחנו צריכים מדינה משלנו. שמה? שאנחנו צריכים מדינה משלנו. בלא עזבו. כן. מאיפה המשפחה שלך? מאיפה הם באו? המשפחה שלי במקור ממרוקו. כולם ממרוקו? כן, אלג'יר, מרוקו. אה, אוקיי.
אוקיי. לא קשורים ל... לא קשורים לשואה. אוקיי. למה הם באו? הם עלו כשכבר הוקמה סבא וסבתא שלי, אלו שכן שמעתי את הסיפור, עלו כי הייתה... גם כן, היה הרבה שנאה ליהודים. סיפרו לי, הם היו באוניות מעפילים, היה פה אז... זוכר, בדיוק איזה שלטון היה, אתה מתקיע אותי בשאלות היסטוריות. לא, זה לא צריך לימודי היסטוריה עכשיו, אבל כאילו, מה הם סיפרו? שהייתה הרבה שנאה ליהודים בעצם, והם עלו בשביל למצוא איזשהו מקלט, נגיד. אוקיי. את יודעת מאיזה ערים? מאיזה ערים בדיוק? במורוקו ועל... אני יכולה לברר את זה עכשיו. טוב. נגיע לזה, אבל החלק השני, היותר חריפה, זה למה הפלסטינאים משלמים לחטאים של השואה? אותם? למה פלסטינאים משלמים לחטא של השואה? כאילו הם, ככה המוסלמים והערבים רואים את זה בחול, שהשואה זה הסיבה שיש ישראל, כולם באו בגלל השואה, ועכשיו הפלסטינאים משלמים. אוקיי, אני לא בטוחה שאני מסכימה עם זה. אני לא בטוחה כמו שאני רוצה לענות על זה, זה קצת... חושבי, תנות. אני יכולה להבין למה הם חושבים ככה, אבל משלמים על זה, לא בכך, היו פה יהודים עוד לפני. היו פה יהודים לפני, ואף אחד לא באמת יודע, כמו שדיברנו על זה היום, הביצה והתרנגולת, אף אחד לא באמת יודע בדיוק מי התיישב לפני, ואם זה בתקופת התנ"ך, וקשה באמת לקבוע ולהחליט מי היה פה קודם. אז אם אנחנו, כאילו, אם הם שילמו על החטאים שלנו, כביכול שלא עלינו בזמן, על זה אתה מתכוון? שבאנו אחרי ה... אוקיי, אני אתן לכם מהמבט שלהם. המבט שלהם זה שגרמנים ונוצרים... באירופה שנאו את היהודים, הרגו אותם, ואז היהודים עזבו את אירופה ובאו לכאן, סוג של קולוניזציה, כאילו colonization, כאילו לברוח מאירופה. כן. ואז הם עושים לערבים מה שהגרמנים עשו להם. מהמבט הערבי זה ככה הם חושבים. שמגרשים אותם? מגרשים אותם, הם חושבים שאנחנו הורגים אותם כל יום. כל מיני דברים כאלה. אז בגלל שהם רואים את זה כאילו ממבט כזה קצת עזוי בעיניי, אבל בסדר, זה כאילו זה מבט שלהם, בשביל שאני שאל את השאלה, למה הפלסטינאים משלמים לחטא של השואה? כאילו הם אומרים, הפלסטינאים אומרים את זה בשטחים, וגם הערבים פה, אומרים, אנחנו לא עשינו לכם היהודים השואה. למה אנחנו משלמים לכל השנאה? אוקיי, הייתה התיישבות יהודית בעצם בכל רחבי העולם. השואה העבירה לפה, בעצם גרמה ליהודים של אירופה, יותר יהודי מזרח אירופה, רוסים, פולנים וכולי, להגיע לארץ, אבל אף אחד לא, כאילו, השאלה לא מדברת על זה, אבל אף אחד לא קבע עובדתית שלא היו פה לפני, וזה גם מה שאמרתי לך לפני. זה לא שבאו וגירשו אותם ותפסו להם את המקום, אני לא יודעת, קצת קשה לי לענות על זה. נגיד השאלה הזו, זה האם היהודים באו לכאן בגלל השואה? היהודים באו לפה, היהודים נולדו פה, באו לפה, הם בנו את המדינה פה. הם בנו את מה? הם בנו את המדינה. הם עשו את המדינה, היהודים היו פה. כן, לא, אבל... סבא שלי 150 שנה פה. אוקיי. הסבא שלי 150 שנה. מאיפה? מאורפה, טורקיה. 150 שנה. אוקיי. אז זה לא נכון שהיהודים באו לכאן בגלל השונה. מה פתאום? אוקיי. אז השאלה על זה, זה למה הפלסטינאים משלמים המחיר של השואה? הם משלמים. כן. איפה אתה רואה שהם משלמים? זה מה שלפי הם, מה שהם חושבים. הם שקרנים. על מה הם משלמים? אני לא יודע. לא, זה לא נכון. אוקיי. זה לא, יש לך טעות. זה לא נכון, אנחנו משלמים. הם חיים פה בזכותנו. בזכותנו הם חיים פה, לא, הם לא צריכים להיות פה. זה לא שטח שלהם, זה לא הבית שלהם. Okay. זה הבית של היהודים, אברהם אבינו פה היה. לפני 400 שנה.
מה אתם מדברים עליה הערבים? אין להם זכירות פה, אין להם זכות. ושמשה דיין השאיר אותם פה, עשה להם טובה. עד מה? משה דיין, שר הביטחון, מלחמת ששת הימים, הוא השאיר אותם פה. זה הטעות? בטח, היה צריך לשלוח אותם. אוקיי. כן. שאלה, רגע, קשור לזה. האם אנחנו, כאילו של אברהם אבינו, אנחנו ילדים שלו, למה הם לא גם? הם גם בנדונים שלנו. הם בנדונים, הם אכזרים. הם שוחטים ילדים שלהם בני חמש. שמים להם צמחה בפנים, יורים בהם. אתה לא רואה מה הולך בסוריה, ברוסיה? אוקיי, בסדר. הם יורים את החיים שלהם. אוקיי. את החיים שלהם. אז בת היהודים, הם רוצים לשחוט לגמרי. הם רוצים לשחוט אותנו. הם עובדים פה, הם חיים פה ורוצים לאכול אותך. מה הם? זה המדינה שלנו, שנתנה להם אפשרות. שמה? נתנה להם כל האפשרות לעשות מה שהם רוצים. הם שולטים פה, הם שולטים. כמה, מה, הם? היום אי אפשר לדבר איתם. פלסטיני ששואל למה הפלסטינים משלמים המחיר של השואה. הפלסטינאים לא משלמים על המחיר של השואה. למה? מה זה למה? כי הם לא משלמים. אני לא חושב שהם משלמים כמו שאתה אמרת. הם אומרים שהעובדה שהיהודים פה זה בגלל השואה. מדינת ישראל קמה במידה רבה מאוד בגלל השואה, אפשר להגיד. אבל זה לא קשור לפלסטינאים. במקום שהיה היסטורית תמיד שייך לעם היהודי עוד לפני שהיו שם פלסטינאים באזור הזה של המזרח התיכון. למה הפלסטינאים משלמים המחיר של השואה? למה הפלסטינאים? אני לא חושבת שהם משלמים את המחיר של השואה. ממש לא חושבת. אוקיי. למה? למה את לא חושבת? מכיוון שגם אלה שלא נותנים להם כמוני די כבוד וכו', אני לא בטוחה שזה בא, מאוד לא בטוחה שזה בא בגלל השואה. אוקיי. אני חושב שהטיעון שלהם זה שהקימו את ישראל רק בגלל השואה, כולם באו לכאן רק בגלל השואה. זה פשוט לא מכירים את ההיסטוריה. יש לכם מה להגיד לזה? כאילו ללמד אותם? פשוט לא מכירים את ההיסטוריה. אוקיי. שלמדו היסטוריה קודם כל. היסטוריה וארכיאולוגיה. אחר כך נדבר עליו. אוקיי.